וואו, שבת שירה, שירת הים. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם מלחמה בשלום מצרים. ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף, החמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי ישביע את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועליתם את עצמותם מזיתיכם. ויסעו מסוכות ויחנו ואיתם בקצה המדבר, ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן לחותם בדרך, ולילה בעמוד אש לעיר להם ללכת יומם ולילה. לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. ודבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל וישובו ויחנו לפני פי החרות, בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון נכחות החנו על הים. ואמר פרעה לבני ישראל לנבוכים בארץ, סגר עליהם המדבר, וחיזקתי את לב פרעה, ורדף אחריהם, והיכה ודה בפרעה בכל חילו, וידעו מצרים, כי אני אדוני ואעשוכם. ויגד למלך מצרים, כי ברך העם, ויהפך לבב פרעה בעבדיו אל העם, ויאמרו, מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? ויסור את רכבו, ואת עמו לקח עמו. ויקח 600 רכב בחור בכל רכב מצרים, ושלישים על כולו. ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים, ויחדוף אחרי בני ישראל, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. יש בפרשה הזאת הרבה פסוקים, ובכל אחד אפשר לדרוש תילי תילים של הלכות, אין סוף, אפשר לדבר על הפרשה הזאת רבותיי, כל פרשה בתורה, אבל פה מלא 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 מלא, אנחנו טבע הדברים, תפסת מרובה, לא תפסת, תפסת כל העולם לא נוכל, אבל בואו ננסה בסייעתא דשמיא מה שהשם ייתן לנו באמת, שנוכל ככה לקחת כאן דברים חשובים מאוד לעצמנו. ויהי בשלח פרעה את העם. אותו פרעה, אותו רשע, אותו אדם שאמר שהוא אלוהים ואמר לי יהורי ואני עשיתי. אותו אדם שאמר למשה ואהרון מי השם אשר אשמע בקולו. אותו אדם שאמר לו ידעתי את השם וגם את ישראל לא השלח. אותו אדם רבותיי שהתעלל והתעמר בעם ישראל בצורה שאי אפשר לתאר אותה, אדם אכזר, קרמזג, רשע מרושע, שכמה מכות שקיבל וכמה מסרים שהשם נתן לו, זה לא הזיז אותו. אתם יודעים, לפני שבועיים הייתי, יש לי איזה תלמיד שגר בנחלים, הלכתי לבקר אותו ביום שישי, היה לי איזה עניין, אז הוא אמר לי, ירח בובו, בוא תראה. כניסתי שם מאחורי הבית שלו, יש שם חוות סוסים. שם ממש, אתם יודעים, סוסים, חווה, יש שם חווה טיפולית, טעים, טעים, טעים של סוסים. והבנתי מה זה קיבל סוס פרעה. הבנתי מה זה סוס פרעה. הסוס, פרעה והסוס שווים. במה הם שווים? נכנסתי לשם, ואני רואה טעים, טעים, טעים וסוסים. אתם יודעים, חווה טיפולית, נותנים לילדים לרכב שם. אתם יודעים, איזה טיפול. זה עוזר לילדים ולכל מיני בעיות כאלה ואחרות של קשב וריכוז וכו', ילדים חוסר ביטחון, סוס מקנה לאדם קצת אחיזה, הוא תופס, הוא מחזיק, הוא שולט. אז זה מאוד מאוד מחזק את הנפש של הילד. זה אמיתי. והנה, אני מסתכל ואני רואה סוס אחד, סוס פרעה, אני רואה אותו קשור שם, מחוץ למכלאות, הוא קשור בחוץ, מכירים, יש רחבה כזאת ענקית ששם רוכבים. סגורה עם המנג' הזה שסגור עם העצים כמו של עמודי חשמל של פעם. הוא קשור שם, אני אומר לו, בוא'נה, זה נראה כמו פרד, סוס רע, אני אומר לו. הוא אומר לי, איך קלטת אותו? מה, גם בסוסים אתה מבין? מה לא תשמע, זה נראה סוס רע, הפרצוף שלו רע. אומר לי, אתה צודק. הוא אומר לי, הביא אותו לפני יומיים לפה, סוס משוגע. עוד לא גמרתי לדבר. אני רואה, הם לוקחים את הסוס הזה, משחררים אותו מהעץ, פותחים את החבל ולוקחים אותו פנימה. איזה בחור. יש שם באמצע, אתם יודעים, עמוד כזה שמרימצים את הסוסים מסביב, שלמד אותם ככה להיות ממושמעים. הוא לקח את הסוס עם איזה מקל, התחיל לדפוק בסוס, והוא מסתובב. והסוס הזה רשע. אתם יודעים מה, הסוס מחפש רק לתפוס את הבן אדם. הוא בורח והוא רודף. פתאום הסוס עלה על שניים. הוא הוריד את שני הרגליים שלו לתוך הראש שלו. אני אומר לכם, מילימטר הוא פספס אותו, היה הורג אותו במקום. אתם יודעים איך הוריד את הרגליים? לא תגיד שהוא נפל. הוא הוריד אותם ככה, לפצות לו את המוח. והוא ברח. אני במקומו, הייתי בורח עד עכשיו. רק בורח.
המשוגע הזה, כאילו לא קרה כלום. רק נפל לו המקל, אמרתי, זהו, הסוס טוב, הסוס טוב. מזל שהסוס הסתובב וזה נתפס החבל, אז הוא לא יכול להגיע אליו. עוד פעם הוא לקח את המקל, ועוד פעם הוא דופק בו, ועוד פעם הסתובב. נגיד זו רבותיי, ככה זה נמשך, הוא הלך, הביא שוט, והוא פלאק, פלאק. הסוס פתאום מסתובב, נתן לו זוגיה. אני אומר לכם, ניסים, מילימטר מהראש לו, אני אומר לכם, זוגיה עם כל הלב. אני אומר, בוא'נה, זה לא נורמלי, בן אדם הזה. הוא ברח החוצה, והסוס בפנים, אני, מי הגבר יבוא אליי? אתם יודעים? כשהוא היה בחוץ, אחד החברים אומר, הוא לא כנוע, הוא צריך לקבל מכות, צריך לשבור לו את העצמות, עד שהוא יקנה. הבנתי מה זה סוס פרעו. עד שהוא לא יקבל מכות, רצח, לשבור לו את העצמות, הוא לא יגיד מי חמוך בעינים השם. דן, צפרדע, כינים, ערוב, לא יישבר, הוא לא יקנה לבבו יערל. עכשיו הבנתי מה זה כי בסוס פרעו. הסוס ופרעו שווים. כדי לחנך אותו, צריך לתת לו. אבל די, מי זה הפרעו הזה? שאנחנו כל כך מדברים עליו. זה אצלנו, פה. לי יש פרעו, לך יש פרעו, כל אחד והפרעונים שלו. לנו יש חרטובי מצרים בתוכו, כל מיני יועצים, יועצי אחיתופל, שיועצים לנו איך ללכת נגד התורה, נגד השם, שכאילו אם נעשה כך, אולי נרוויח. אולי לא נעשה כמו שההלכה אומרת, שמה, מה, בהלכה פה אני אפסיד. נלמד כלל. בחיים שלך. בחיים שלך אתה לא תרוויח שעברת על מה שהשם אמר. בחיים שלך. מדוע אתם עוברים את פי אדוני והיא לא תצלח? תדעו לכם רבותיי, גם אם אדם יצליח עכשיו למראה העין, הנה הצלחתי, עשיתי נגד ההלכה, נבחן הזמן. בוא נראה את נבחן התוצאה בהמשך. אולי היום למראית העין, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא ישנה את העולם, כי הקדוש ברוך הוא לא אוהב להניג את העולם בהנהגה ניסית, כי זה מבטל את הבחירה מהאדם. הוא נתן לך לראות כאילו אתה מרוויח. אבל תדע לך, בהמשך, ההפסד מוחץ. מתי ההפסד מוחץ? חזן אומרים, אם ראית אנשים שמלווים בריבית ומצליחים, אל תתפתה. תדע לך שכל מי שמלווה בריבית, כל מי שמלווה בריבית, שמעתם אותי? זה לא אותי. כאילו אני לוקח על זה בעלות, זה לא אותי. מה שהתורה אומרת, כל מי שמלווה בריבית, בסופו של דבר מתמוטט, מלמעלה עד למטה, שנאמר, ומטה ידו עמך נכסיו מתמוטטים. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. דעו לכם, אלה שמתעסקים בדברים האלה, הגמרא אומרת, חז"ל אומרים, עד חצי ימיו לא מגיע. הם נרצחים ונהרגים ומאבדים את חייהם בחצי ימיהם. תעקבו ותגידו לי עד כמה אני אמרתי נכון. עוד פעם אני לא אמרתי נכון. תורה! אולי הוא הרוויח כסף, אבל את חייו הוא יאבד. כל אחד מאיתנו יודע. אל תחפש את הקל. רבותיי, אל תחפשו את הקל. לא נחפש את הקל והמצוי, אנשים חפשים כסף קל, חפשים כל מיני תענוגות בקלות להשיג. בן אדם, הקל, איך אומרים, הזול הוא היקר? תקשיב טוב, הזול הוא היקר והקל הוא הכי קשה בעולם. תדע לך, העצלן עובד תמיד כפול. ואותו אחד שמנסה לחסוך דרך ולעקוף את התורה, הוא יכתוב זפטות שהוא לא חלם בחיים שלו. מדוע אתם עוברים את פי אדוני והיא לא תצלח? מדוע אתם עוברים את פי אדוני והיא לא תצלח? רבותיי, תשנו לעצמכם את המילים הללו. בואו נשנה את זה לעצמנו כל החיים. אישה שעוברת על רצון השם, היא לא תצלח. איש שעובר על רצון השם, זה לא יצלח. משפחה שיש ביניהם סכסוך ממוני והולכים לערכאות של עובדי כוכבים לבית משפט ולא לדין תורה, לא יצלח. המשפחה שיש אצלם ירושה, ועל פי דין תורה מגיע X והוא לוקח Y, כי זה דין חוב, דין מדינה, היא לא תצלח, תדע לך. זה יצא על תרופות ועל צרות. מי מחפש את זה? אני יכול להרוויח כסף, זה לא בעיה. אבל אחר כך השאלה, מה יהיה עם הכסף? אני שואל שאלה, אם יש מישהו שרוצה לקבל 100 אלף דולר, בסוף להוציא את זה על ניתוחים? קח את 100 אלף, ואל תבלבל את המוח. תדעו לך, אתה, כל כסף שיש פה נגיעה של גזל, גניבה, ריבית, כל הצרות האלה זה כסף שמביא צרות. תכניסו את זה לראש שלכם טוב טוב. כל אחד מי ששומע אותי כאן, באינטרנט, לא יודע איפה, בקצה העולם, בזימבבואה. תקשיב טוב, מי שעובר על דברי השם, סובל. נקודה. זה לא מיידי, זה לא במיידי. לקדוש ברוך הוא יש זמן, מעריך הפה וגווה דילה, הוא מעריך אף וגווה שלא בסוף, אבל תדע לך אתה תפסיד. בעבודה בחיים שלך אל תגנוב גם אגורה מבעל הבית שלך. גם יש לך את כל התירוצים להגיד, שמה, גם הוא גנב. זה שהוא גם הוא גנב, לא הופך אותך לא גנב. אז
אסור לגנוב מגנב. אבל גונב מגנב פטור. אתה לא למדת בחיים שלך תורה, לכן אתה אומר את המילים האלה. גונב מגנב פטור, מה זה גונב מגנב פטור? אם למדת גמרא, היית לומד קצת לגמרא, והיית מבין מה זה גונב מגנב שפטור מכפל וחייב בקרן, אז היית מבין שזה לא גונב מגנב פטור, גונב מגנב חייב, רק פטור מכפל. התורה כנסה את הגנב ותשלומי כפל, הוא יהיה פטור מכפל, אבל לשלם את הקרן ודאי שיהיה חייב. אין גונב מגנב פטור. אנשים קוראים פסוק בתורה, מסבירים אותך שבא להם. למשל, אנשים, תמיד אני אוהב להביא את הדוגמה הזאת. בכוונה אני מביא אותה, כי הרבה נכשלים בזה. אנשים הולכים לטייל בצפון. בסדר, הולך לעשות מצווה. כמו שהוא סיפר, הצדיק הזה, הוא שמע מישהו שהלך להדליק נרות חנוכה ביום שישי בלילה, בליל שבת, או שמע שהוא אמר שהוא מדליק בלילה בשמונה. בליל שבת הוא הדליק בשמונה בלילה נרות חנוכה בשביל לזכות את הילדים שלו, את המשפחה שלו. זיכוי הרבים. הוא עושה עד להבהרה בשבת, חייב סקילה בר מינן, הוא לא עושה את זה מרוע. אני לא צוחק על האיש הזה, הוא פשוט מסכן. הוא לא למד בחיים שלו תורה, הוא לא יודע כלום. אין שום מצווה לעשות בשבת להדליק. אתם יודעים, אני אגיד לכם יותר מזה. יש מצווה לתקוע בשופר בראש השנה? מצווה תעשה מדאורייתא, נכון? תורה אומרת מפורש שצריך יום תרועה יהיה לכם. התורה מצווה אותנו לטול לולב ביום חג הסוכות, ולקחתם לכם ביום הראשון. באו חכמים, רבותיי, תראו כמה זה חומר של שבת. אם ראש השנה חל ביום שבת, אל תתקיעו בשופר. למה? התורה אמרה כן! אנחנו חיים אומרים לך, לא. מה, אתם עוקרים דבר מן התורה? איך אתם עושים דבר כזה? באה התורה ואומרת, ולקחתם לכם ביום הראשון. חל היום הראשון של סוכות בשבת. באה התורה, באים חכמים, אומרים, אתה לא לוקח לולב. מה? התורה אומרת כן, ואתם אומרים לא. אתם עוקרים דבר מן התורה? כן. יש לחכמים כוח לעקור דבר מן התורה בשב ואל תעשה. לא בקום ועשה, קום ועשה אין להם. זאת אומרת, חיים לא יכולים להגיד לך, אנחנו מצלמים אותך להדליק אש בשבת. אין להם כוח. אנחנו מצלמים לך לאכול חזיר. אין להם כוח. לעקור דבר מן התורה בשב ואל תעשה, התורה אמרה כן, אנחנו אומרים לא, יש להם כוח. למה? וכל כך למה? יש עוד דבר, אבל זה דרבנן. מקרא מגילה שנפל בשבת, לא קוראים מגילה בשבת. חיים עשו בכוונה תקנה שבחיים לא ייפול פורים יום שבת. תראו, בחיים אין פורים יום שבת. אני מדבר על י"ד. תתבם יכול לחול ואז יש פורים משולש. אני לא אכנס לזה. אם יש לנו עכשיו, רבותיי, לנענע לולב, אומרים חז"ל, אתה לא מנענע לולב בשבת. אם יש שופר, אתה לא תוקע. למה? גזרה שמא יעבירנו ארבע עמות ברשות הרבים והתחייב סקילה. עוקרים את זה כדי שלא תעבור על איסור דאורייתא. אז ללכת להדליק נרות חנוכה בשבת? אנשים לא יודעים כלום מהחיים שלהם, מסכנים. לא יודעים. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה את הלכה. אבל מי שלומד תורה, יודע את הדינים ויודע איך לחיות. מבין. מבין ללכת בדרך ישרה. אז החיים יש להם כוח לעקור בעבר מן התורה בשבע אל תעשה כדי לא להגיע לאיסור. לא להגיע לאיסור. רבותיי, תדעו לכם, אדם שעושה דברים, ואפילו שיש לו כוונות טובות, הדרך לגיהנום רצופה בהרבה כוונות טובות. הכוונה לא מכשירה, אין דבר כזה שהמטרה תכשיר את האמצעים. האמצעים, אם הם פסולים, אז הם פסולים. ולכן אדם צריך לדעת, כל הדרכים צריכים להיות ביושר. לנו יש תמיד מלחמה פנימית בין יצר טוב ליצר רע, בין משה לבין פרעו, בין משה לבין החרטומים, בין מרדכי לבין המן, כל הזמן מלחמה פנימית אדירה. מה אני אמור לעשות? להפעיל את המוח ולראות מה השם רוצה ממני. מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה השם עכשיו מבקש ממני? אותה העבודה של האדם בעולם הזה, זה לא להיות כמו פרעו, להיות כמו סוס. איך אומר הנביא? אל תהיו, איך אומר דוד המלך? אל תהיו כסוס כפרד, אין אבין. אין אבין. במתג ורסן עדיו לבלום. אתה יודע איך אתה בולם אותו? רק עם מתג ורסן, רק להכאיב לו. מתג, לוחצים לה. בוא, מכות. למה? מילה, תשמע, אתה תקשיב. אמרו לך, תשחרר, תשחרר. אמרו לך לעשות, תעשה. למה אנחנו אוהבים את הדרך הכואבת? זה טבעו של אדם. עיר פרא אדם יוולד. אדם נולד כמו עיר פרא. עיר פרא. כמו הסוס הזה שמשתולל. קבל זאפ, אתה יודע שהוא מתיישר. איוולת קשורה בנב, בלב נער, אומר שלמה המלך. איוולת זה טיפשות. זה רוע. שבט מוסר ירחיקנה ממנו. אתה יודע מה זה שבט מוסר? מקל. לא להרביץ. עצם המקל שעומד ותלוי ואומר לו, שמע, אני אחלה אותך. אין לו כוונה באמת להרביץ. אנחנו לא מרביצים, אנחנו לא סוסים.
לא מרביצים, אבל צריך את המקל והגזר. שבט מוסר זה לאו דווקא מקל, זה גם שבט הפה, שאבא מייסר את בנו באמירה, מדבר איתו, מדבר על ליבו, ומזהיר אותו. זה נקרא שבט מוסר. זה גם שבט, שבט הלשון מה שנקרא. אבל צריכים לדעת רבותיי, העולם שלנו מלא פיתויים, פיתויים קשים. זה יכול להיות פיתויים בענייני נשים בר מינן, ובענייני ממון, וכסף קל, וכל מיני. תקשיב טוב בן אדם. תקשיב טוב. תקשיב טוב טוב ליצר הטוב, ותיזהר מהשקרן הזה שיושב שמה. את הצפוני, אותו צפוני, אותו יצר הרע. הגמרא אומרת, יצר הרע, מסרת ברכות. יצר הרע דומה לזבוב, ויושב בין שני מפתחי הלב. אתם יודעים מה זה דומה לזבוב? א', למה הוא דומה לזבוב? בגלל שזבוב תמיד נוחת על מה? על כל התינופת, נכון? יצר הרע דומה לזבוב, רוצה לקחת לך לכל הלכלוך של העולם. ב', יצר הרע דומה לזבוב, למה? הזבוב, יש לו, מי שלא יודע, 1,000 עדשות בכל עין. קשה מאוד לפגוע בו. איך שאתה לא תבוא אליו, אתה חושב שתפסת אותו, הוא בורח. למה הוא רואה אותך מכל הזוויות? מאוד קשה לתפוס זבוב. לא פשוט. צריך להיות באמת מיומן כדי לתפוס אותו ולעקוד בו. הוא תמיד בורח. היצר הרע, רבותיי, כתוב שהוא יצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות. אמרו עליו על מלאך המוות. אמרה מסכת עבודה זרה. שכולו עיניים. דרך הוא בנוי, תורי גוף, הכל עיניים. הכל עיניים. למה? אומרים חזל, למה עיניים? להגיד לך שכל מה שאתה נכשלת זה בגלל העיניים שלך. שהסתכלת, עין רואה, לב חומד, כלי מעשה גומרים. אתה הלכת אחרי עיניך. אתה התבוננת יותר מדי. זבוב רבותיי הוא מלא עיניים. איך שאתה לא תגרש אותו, הוא חוזר. יצר הרע לא מתייש, גרש אותו, הוא חוזר. גרש אותו, הוא חוזר. תבוא לשיעור, איך שיצאת, הוא בא אליך. מה? מה אמר לך שם הרב הזה? מה הוא בלבל לך את המוח? שלא ישגעו אותך הדוסים האלה, אה? שמע את השיעור, אבל תשתגע. בסדר, שיעור יפה, חזק ומאוד. ממשיך עם החיים. ממשיכים את החיים. יצר הרע דומה לזבוב. גם אם הוא הלך, דע לך, הוא ישר שם שלט. תכף השום. נגמר בה. הוא לא הולך. הוא פה. הוא כל הזמן פה. הוא נכנס איתך לתפילה. הוא נכנס לך ללימוד תורה. הוא נכנס לך לשירותים. הוא נכנס לך למיטה. הוא קם איתך בבוקר. הוא כל הזמן איתך. אתה ישן לו והוא ער לך. רבותיי, תדעו לכם, אם אנחנו לא נבין את הסכנה שאורבת לנו בכל שנייה. כל שנייה. סכנות החיים הגשמיים והרוחניים גם יחד. סכנות נוראות ואיומות. אם אדם לא יהיה ערני, ירחם השם ישמור ויציל. חייב האדם להיות ערני. תשמעו עכשיו אחרי בר מינן, איזה פיגועים, איזה צרות אנחנו עוברים. תמענו מרעות, תשש כוחנו מצרות. איזה שבת עגומה. איזה צער. אי אפשר לתאר. ילד בן 13, מה שמו. איזה מסיתים ומדיחים יש שם. איזה רוע לב. מה הרווחת שהרגת אנשים ברחוב, אנשים בתפילה? רשעים ארורים. יכלה הגיהנם והם לא יכלו. רשעים ארורים. משיבי רעה תחת טובה. משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתם רשעים האלה. רשעים ארורים. לא נתפס בשכל אנוש, אבל כל זה בעוונות שלנו. זה משגל, אנחנו לא מספיק מאוחדים. אנחנו לא מספיקים אוהבים אחד את השני ומתחברים מאחד לשני. אנחנו לא מספיק מבטרים מעצמנו למען האחר. אנחנו טובעים את שלנו ולא אכפת לנו מה שאנחנו חייבים לאחר. מה שחייבים לנו אנחנו יודעים לצבוע, מה שחייבים אנחנו יודעים להעביר. לא יודעים לדון לכף זכות מספיק, מדברים חס ושלום לשון הרע. סוהר הקדוש כותב, תדע לך, מה שיש בעולם, אנשים יכולים לתלות את זה בזה וזה וזה. תשמעו מה זוהר אומר. מה שיש בעולם, הרג, חרב, ואובדן, וצרות, כל זה בגלל מספרי לשון הרע. אומר הזוהר הקדוש, יש רוח אחת, שקוראים לה סכסוכה, מלשון סכסוך, שכשבני האדם מדברים לשון הרע, היא נדבקת בהם, וכל הזמן משפיעה עליהם להמשיך לדבר עוד ועוד לשון הרע. אתם מחדישים שיש לאדם תאווה לדבר לשון הרע? זה הרוח הזאת, והיא מביאה לעולם צרות שלא יתוארו בשכל. אז מה? אז אנחנו צריכים להיזהר. אימח שמה מערבים, אימח שמה של שונאי ישראל, זה בסדר. אבל רבותיי, לזכור, מי שמביא אותם זה אנחנו בעצמנו. אנחנו בעצמנו. ואנחנו צריכים לדעת כמה אחריות יש לנו בכל דיבור ודיבור, בכל מבט ומבט, בכל שמיעה ושמיעה.
נכון שכן, אנשים שמביאים את יצר הרע, מגרים אותו על עצמם, הולכים בסדר, הוא הלך ברחוב, נתקל באיזה מראה, צריך להיזהר, אבל יש כאלה פותחים את הטלפון, ומסתכלים בתוך ערוצים מכוערים, בר מינן, מגרי יצר רע נפשי, הולך הביתה, לוחץ כל מיני ערוצים, ורואה כל מיני תמונות תועבה. תגיד, אתה חושב שזה בדיחה? נראה לה שחר, מישהו שמיתנו, שמישהו יפלוט מן הדין? לא משנה מי אתה. תקרא לעצמך חילוני, מי שאתה רוצה, לכולם יהיה דין. לא יעזור לאף אחד. כולם, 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 כולם עובדים בדין לפני הקדוש ברוך הוא אחרי 120 שנה. אומר הרמב״ם, תקשיבו טוב, אפילו ירבעם בן נבט, שחטא והחטיא ישראל בעבודה זרה. לא ירשה להם לעלות לירושלים ונותן להם לעבוד דרגלים לעבודה זרה. יש עבודה יותר גדולה מזה? הוא בעצמו, אומר הרמב״ם, יתביעו אותו בשמיים, למה הוא לא נטל ידיים לפני שאכל לחם, ולמה הוא לא עשה ירובי תחומין, וירובי חצרות, וירובי תבשילין. הלכות הכי פשוטות מדרבנן. תגיד, הוא לא דתי! בשמיים אין כזאת טענה. למה לא שמעת המצוות? הייתי דתי. שמאלי אני, ולא שמעולם, הייתי בהפגנות בתל אביב, מוצא שבת. בכלל צריך לתגן אותך. תגיד לי, מה אתה נורמלי? איזה מין קשקושים אלה? אתה יהודי? התחייבת בכל המצוות כולן. אתה נולדת לאבא ואמא יהודים, אתה התחייבת בכל המצוות כולם. וגם אם אבא שלך גוי ואמא שלך יהודי, אתה יהודי. אתה חייב בכל המצוות כולם. לא יהיה לך תירוצים למעלה בשמיים אצל מי שאמר היום. רבותיי, אותו פרעה מנסה להסית ולהדיח יום ולילה. והוא יכול להראות לך שהוא הכי דואג לך, והוא רוצה בשלומך ובטובתך. כמו כל השקרנים האלה, אנחנו למען העם, למען הדמוקרטיה. אין אמונה, שקר, זה אנשים שלא אכפת להם מהעם. זה אנשים שדורשים על כל דבר טוב ומוצלח שיהיה בשביל העם, הם יהרסו אותו. אין להם שום עניין איתך. לא איתך ולא עם הדומים שלך. שמאלנים. זה נהיה שם נרדף לדבר הכי נורא שאני שם, שהבנתי שיש עלי אדמות. אתם שמעתם על אותם שתי סייעות בראשון לציון כמדומני? הרצליה, שאמרו לילדים שהם שמחות שהיה הפיגוע בשבת? הם מצדדים בפיגוע? מה? הם בעד הערבים! פיתרו אותם, לא משנה, אבל תראו איפה המוח של האנשים האלה! הם מפיקים, הם מניפים דגלי אש"ף! מה יותר? אני מקום הממשלה עוצר אותם. דגל כזה אני עוצר אותם. זו הסתה פרועה! אתה דוגל במחבלים, ברוצחים? כנס לכלא! כנס לכלא! מה קורה כאן? שמישהו יספר לי מה זה המילה הזו שקוראים לשמאל. אני רוצה לדעת. מה זה הדבר הזה? צפונים! צפונים ואת הצפוני הרחיק מעליכם. זה יצר הרע בהתגלמותו. זה אנשים שאין להם טיפה, טיפה הערכה לארץ שהם גרים בה, הם יורקים על האדמה שהם חיים עליה. ארגון בצלם, של מי הוא? שלי? של השמאלנים. מה הם עושים? מצלמים חיילים שנתנו סתירה לאיזה ערבי, לא משנה שלפני זה ערבי פירק את החייל? אז הם עושים איזה רעש בכל העולם, הם מסיתים את כל העולם עלינו. זה לא אנשים שצריכו לשבת מחר כוחרם וברק, אני רוצה לדעת. עליי עשו פעם כתבה בטלוויזיה שאני צריך לשבת מחר כוחרם וברק. למה? אבל אני עוזר לכל הבסיס. אני הוצלתי אנשים שלא היו נרקומנים, בניתי בתים בישראל, אלפים רובבות בסייעתא דשמיא. לא שלי, הכל שלו. אני, למה? כי דיברתי על מייקל ג'קסון, גדול החור. לא גדול הדור, גדול החור. כל חור באף היה כזה. אתה מכניס לו גרעין של אבוקדו, הוא מוציא חלק נכנס. אתה מסתכל דרך אף, אתה רואה את המוח שלו. ואני מה אמרתי? משהו שהיה כתבה בעיתון חילוני. אמרתי שמייקל ג'קסון, שהוא רשע מרושע, והצעירים היו עפים עליו, ואני אמרתי, מדבר איתכם לפני שנים, ואני אמרתי שהאדם הזה אמר שחבל שאין לו, הוא היה שיר גדול, שחבל שאין לו מספיק כסף, אם היה לו מספיק כסף, ועושה עוד פעם שואה לעם היהודי. אז אני דיברתי על שונא ישראל, ואישה אחת שמה בטלוויזיה אומרת, צריך לשים אותו מאחורי סורג ובריח, איך הוא מדבר על מייקל? מה? איך אני מדבר על גוי? גוי? רשע, סורר ישראל? ואתם עושים חרצופים? אתם עושים ארץ נהדרת על משה רבנו? אבל האנשים האלה, הם לא עזויים? מה הם? אז מה הם המטורפים האלה? אתם עושים כל התועבות של העולם? על מי אתם באים? רבותיי, פרעו... אומר עם ישראל שלי, תחזרו, והיא בשלח פרות, וואי, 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 הוא צועק וואי, וואי, אני חייב לתפוס אותם. הם שלי. שלך, גזלן, באת עליהם בעלילה, התעללת בהם, אתה רודף אחריהם, נחזיר אותם? הקדוש ברוך הוא נתן לך מכות ואמרת, קומו, צאו מתוך עמי, רק עופו מפה.
רבותיי, מצרים היו מקברים את מתיהם. אמרו להם, צאו מכאן, צאו, כי אמרו כולנו מתים, פחדו פחד מוות. זרקתם אותנו, ביקשתם, התחננתם שנלך. עכשיו בא ואומר, זה שלי. ההיגיון והשכל. אומר לכם, אני כל הזמן מזדעזע מאותם תמונות שפעם הראו לי, חיילים עומדים, בטח כולכם ראיתם את זה, חיילים עומדים, באים ערבים, נשים, ילדים, נורידים להם סתירות וחייל לא זז. מה זה לא אומר? וואלה, תזוז, רק תזוז, אנחנו נצלם אותך. ואתה אם זה היה קורה דבר כזה במדינה אחרת. אני לא מדבר על רוסיה, ששם בכלל זה היה סושי עושים אחד כזה. אני מדבר על ארצות הברית. בארצות הברית ייסע ברכב. הידיים שלך על ההגה שניים. השוטר אומר, אפתח את החלון. אם אתה מוריד את היד מההגה, יש לו רשות לראות לך בראש, אתם יודעים את זה? למה אולי אתה רוצה לשלוף נשק? עזרה! פה, מה נהיה? זה מישהו יספר לי, אני רוצה להבין פעם אחת ולתמיד שיעור באזרחות. שיעור באזרחות אני רוצה ללמוד. לא יודע שמישהו יגלה לי את הסוד הזה. חייל הולך לצבא, הבן שלי הולך לצבא להיות ברווז מטווח. מה ולמה? על מה ולמה? לא הבנתי. שהשמאלנים יבואו ויפגינו ביחד עם הערבים בזמן שהם עומדים בעזה, אני לא אשכח את זה, ליד הגדר. שמאלנים היו זורקים אבנים על חיילים. מתי זה? באיזה מדינה יכול דבר כזה לעבור? רק מה, הבגץ שלהם, והמדינה של אמא שלהם, וגם אם בחירות עברנו, אז זה לא תקין בעיניהם, כי רק הם צריכים לשלוט. והם רוצים לקחת את הבגץ ולהוריד אותו למקומו הנכון, אז הם צועקים גבל, דוי ואבוי, אתם משמדתם לנו את הקרקע מתחת לרגליים. גם פרות צועק גבל, לקחתם לי את העם. מי לקח את העם? גזלן, זה עמו של השם. בני וחורי ישראל. אני שמתי אותם אצלך כערבון, כפיקדון, בגלל שלתת להם עונש, ועבדו ועינו אותם 400 שנה כדי ללקט כל ניצוצות הקדושה של אדם הראשון. אתה לקחת עליהם בעלות? אין בעיה, פרו. עשיתי לך לונה פארק, מאוד יפה, במצרים, דן, צפרדע, הקינים, היה לך כל מיני, היה לך גן חיות, היה הכל. עכשיו, כנראה שאתה צריך איזה משהו אחר. הורס לך לים קצת לשחייה לילית, ואתה נראה איך אתה שוחה. צללו כעופרת במים אדירים, יאכלו מוקקה, שידמו כאבן. איזה משפטים היה בתוך הים. רבותיי, הים הזה בתוך הים, וינער השם את מצרים בתוך הים, כאדם המנער קדרה. סלג, סלג, סלג. ברור העולם הכניס אותם כמו במכונת בזמן תוכנית שחיטה. 2000 סלד. איזה לונה פארק, רבותיי, אני אומר לכם, בדיסנילנד כזה, לא בדיסנילנד, ולא שאתה רוצה, אין כזה לונה פארק. בעולם ריצצת ראשי תנינים על המים, מקראים, מצרים נקראו תנינים, פירק להם את כל העצמות. תגיד לי, אתם מפגרים? אבל מה השם עשה? זה לא הם. ויחזק השם את לב פרעה וירדוף אחרי בני ישראל. אני לא גמרתי איתך את הסיפור. חייבים לסיים את המשחק. תגיעו לים, ושם אנחנו צריכים לעשות את סיום מסכת. סיום מסכת, חזר רבי חנן הקשיא אומר, הוא קדיש על כל המצרים, לתוך המים. לא נותר בהם עד אחד. כולם פגרים מתים. כולם פגרים מתים, רבותיי, כל שונאי ישראל. ובדרך, זה לא היה בדיחה. הם יורידים על עם ישראל בלי סתראות, יורידים עליהם תחיצים. מה? ענני כבוד, תופסים את העץ, סובבים אותו, וזה חוזר חזרה, לא אותו מצרי שירה לתוך הראש שלו. מדויק, שם אין טעויות סקש ברוך הוא, טעות בזיהוי, שם טעויות, הכל מדויק. נופלים מתים, מה? מגיעים לים, מה קרה? הקדוש ברוך הוא, ויסר את אופן מרכבותיו, הרי כל הגלה שלהם, זה עגלות מאוד מפוארות היה להם, הוא לקח אותם עם עגלות מפוארות פרעה. כל רכב מצרים ושלישים על כולו, רבותיי, הוא לקח נסיכים כתוב. הם מגיעים לים, רבותיי, זה עגלה עם שני אופנים, אתם מכירים, האופנים של פעם, הדקים הגדולים מהברזן. מצאו אותם היום, הרי בתוך הים, בים סוף, מצאו שעריות של העגלות של פרעה, כל מיני דברים שרואים שזה מהתקופה ההיא. והנה רבותיי, הגלגל עף, עוד גלגל עף. עכשיו אתה עם הקרקרה, אבל בלי גלגלים, והסוס לוקח אותו. והשם מרתיח את האדמה. והסוסים, הפרסות שלהם נעקרות. והם מכניסים את המצרים לתוך הים. כל העצמות שלהם נשברות. מה הם צועקים?
מה אומר? ויאמר מצרים, אנוסה מפני ישראל, כי אדוני נלחם להם במצרים. זה לא עובר, זה לא עובר, השם איתכם. מה לא עובר? מה חשבתם מההתחלה? שמי יהיה איתנו? מוברק? מי יהיה איתנו? מי יהיה איתנו? מי יהיה איתנו? אני יודע מה, ביידן? הוא דיבר איתכם מההתחלה. הוא הזהיר. ואתם באתם, אין בעיה. כנסו לים. כי בא סוס פרעו ורכבו ופרשיו אל תוך הים. בני ישראל עוברים, והים נסגר על המצרים. איזה טיימינג, איזה תזמון מדויק. הים, רבותיי, מתחיל בעבודה נפלאה. והים עושה את זה כמו שצריך. עם ישראל יוצאים, והמצרים בפנים. אבל בואו, ידידיי, אחד מהתכונות שלנו כבני אדם. אני בכוונה רוצה לקחת בפרשה הזאת תכונות שלנו, איפה אנחנו מתנהגים לא בסדר. איפה אנחנו טועים בדרך. כשעם ישראל הגיעו לים, זה לא פשוט. מצרים מאחור, מדבר מהצדדים, חיות רעות מלפנים ים. בני ישראל אומרים למשה, שימו לב למילים, למה העליתונו ממצרים? בשביל מה הבאתם אותנו לפה? מה? למות פה? טוב לנו עבוד את מצרים, מאשר שהמצרים יהרגו אותנו. מה עושים? תגידו לי. עם ישראל, חלילה, שאף אחד לא ירשוב שאני עכשיו נהייתי איזה צדיק. אני מבין מה הם עשו ואני הייתי עושה כמוהם, אני בטוח שאני לא במדרגה הזאת. אבל זה חתיכת לחץ. אבל שכחתם, מי נמצא איתכם? מה? מי מוביל אתכם עד כאן? הרי קודם כל, עם ישראל עשו פה מהלך אדיר. אותה, אני תמיד אוהב לדבר על זה ולהזכיר את זה. שם כתוב בנביא, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך. אהבת כלולותייך לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אתם מאמינים בשם? לא מאמינים, נכון. מאמינים במשיח. חזר כבר. ניקח אנשים יותר מאמינים. חרדים, מאמינים. יבוא עכשיו המשיח. אומר, בוא איתי. לאן? לא יודע. אני עובד מחר. אין עבודה, אין דירה, אין אוטו, אחריי. המשיח תקדם, אנחנו נגיע אחר כך. תגידו לי כמה ימים המשיח, כמה? אני יודע כמה הומלסים שבהם אלה אין להם בית, כמה? מי יבוא איתו? רבותיי, משה רבנו בא לעם ישראל, בא להם, חבר'ה, יש להם בתים במצרים, יש להם חיים. יוצאים. לאן? וזה לא אנשים שמצפון תל אביב יש לו ילד כלב ועציץ. בואי נעזר, כל אחד יש לו 10 שנים, 60 ילד. כל שנה 6. מי שהתחתן מוקדם, ואני יודע מה, נסו 20 שנה, יש לו 120 ילד. אתה יודע בן אדם יש לו 120 ילד? יש לו רחוב. אתם יודעים מה זה? משה, דוד, אברהם, יצחק, מי אתה? לא זוכר את השם שלך, קוראים לך, בוא לפה. מי זוכר? איך קוראים לך? אתה הבן שלי. מה שכחתי? לך לך לי, מלך, תשאל אותך, איך קוראים לך, אתה בוא תגיד לי. זה מטורף, זה כמויות. תגיד לי, אתם יודעים מה זה רבותיי? 6 ילדים בגיל חודש. 6 ילדים בגיל 10 חודשים. תינוקות, איפה נסחוב אותם, תאמין? לאן הולכים? עד שיעור שולות, בואו איתי. מה בואו איתי? ציוד, משהו, אין. מה הם לקחו איתם? עוגות, מצות, קילו, חמץ, כי גורשו ממצרים. לקחו דיקטים, שאם לא תמות מרעב, הדיקטים האלה כבר יהרגו אותך. אתם יודעים מה זה נכון מצות? בלב המדבר, מים, מים, מים. כמה מים יכולים לקחת? לאן הלכו? למדבר. זכרתי לה חסד נעורייך אחריי, על עבד כלותך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. טוב, מה בא? נקפוץ לקניון. אין קניון במדבר. קיוסק, משהו, אין כלום. קולה, אין. אז מה כן? כלום. מה עושים? אל תדאגו. מה זה אל תדאגו? תגיד לי, אתה רציני? זה אמונה מטורפת. אבל עובדה שהגיעו לים, בן אדם שיחס ללחץ, פתאום אנחנו מאבדים את זה. פתאום אנחנו חסים לקטע של חושך, ואנחנו לא יודעים מה קורה. מי שתופס חזק באמונה, וזוכר שהשם נמצא כל הזמן, הוא מפחד. הוא מפחד. משה רבנו לא נבהל. משה רבנו צועק לשם, תאמר לו, כשכו, מה תצעק אליי?
דבר אל בני ישראל וישאו. רש"י אומר, בא תצעק אליי, שאפי שהיה משה מעריך בתפילה. אמר לו, כשבחוץ, זה עכשיו לא זמן של תפילה. עכשיו זה זמן של מייסי. שיעשו מעשה. מה המעשה? שיגלו אמונה. מה? וישאו, כנסו למים. מה כנסו למים? למות, שיוכלו אותנו דגים. כנסו למים! בא נחשון בן עמינדב וקפץ למים. הראשון שקפץ למים, ויהודה עוד רעד ים. נכנס למים, רבותיי, המים הגיעו לו כפרד לצוואר. המים מגיעים לפה. והוא צעק, הצילני אלוהים, כי באו מים עד נפש. עשית את שלך? הגעת עד קצה גבול היכולת? עכשיו תוריד. הים נפתח. כשאתה תראה לקדוש ברוך הוא, שאתה עשית את שלך עד הסוף, עכשיו מגיע תורו, הוא יעשה את שלו. בואו לעמוד שלך לאף אחד. אנחנו נכנסים ללחץ, אנחנו מאבדים את עצמנו. בן אדם, אני מבין אותך, זה לא שאני לא מבין, כולנו כאלה. אבל בואו נעצור הפעם, ולפעמים רבותיי, מצבי לחץ שלנו, ככה זה דבר. קודם כל, תעצור את הפניקה. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, אדם שנמצא בלחץ ובפניקה, הוא מעוטד לעשות את כל הטעויות האפשריות. קודם כל, תרגע. איך אמר פעם מישהו, אישה מרוקאית, שהיא מכינה אוכל, יש לה הוראות הכנה, ההוראה הראשונה, קודם כל תרגעי. קודם כל תרגעי. אחר כך נדבר. אתם יודעים, נשים מטבע הדברים הרבה יותר בפניקה מאשר גבר. יש כאלה גברים שהם גם כן יותר מנקבות, יותר גרועים מהם. יש כאלה, הוא בורח מהג'וק ואשתו תופסת שג'וק אומר, את פחה את זה. יש כאלה, אני מכיר. יש גם כאלה, מה לעשות. אבל אני רוצה לספר לכם סיפור שקרה איתי. להראות לכם מה פניקה יכולה לעשות. תדעו לכם שכנסים בפניקה, אתה מעוטד לכל הטעויות האפשריות. אבל אם אתה עושה פועל בקור רוח, אז השכל עובד. כשאתה נכנס לפניקה, אתה לא עובד עם שכל. אתה עובד רק עם רגש ועם מצבים, ואתה עושה טעויות נוראות. יום שישי אחד, צריך להיזהר לא לעשות דבר כזה, אני מבשל לפני חברות שבת. עכשיו, כשאני מבשל, שמתי שמן בתוך הסיר, ופתאום מישהו, אתם יודעים, אנשים באים לשאול שאלות, פתאום מישהו דפק בדלת, דיברתי איתו, שכחתי מהשמן. שמן, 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 ססון מחבריך. עלתה אש, אשתי, אש! הלכה להביא מים, המשוגע. לך, צי החוצה, צי החוצה! יישרף המטבח! אמרתי לה, תשרפי את כל המים, לא את המטבח, צי החוצה. מים על שמן, תגיד, תשתגעת? אז איך מחבים? אמרתי לה, תכף תראי, תעמדי שם. רצתי לסיר, כולו בוער עד לב השמיים. קפסתי, אמרתי, שלא דלק לי הזקן עכשיו. תגידו, הרב דלוק. איזה רב מדליק. הורדתי אותו לרצפה, לקחתי את המכסה, חיסיתי. כלל ברזל, אש, בלי חמצן לא עובדת. ותשקע האש. אמרתי, זהו? מה עשית? זהו קוס פוקוס? לא. צריך לפעול עם שכל בקור רוח. פאניקה? כל הדעויות, הנה, מים. עיר החיים השם ישמור ויציל. עצור. עצור בן אדם. אני אומר, מי שידע ללכת עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, וחיה עם אמונה, וידע כי לא יטוש אדוני עמו ונחלתו, לא יעזוב. זה יהיה לך אבן, זה יהיה לך ממש בסיס איתן לכל החיים שלך לדעת. הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותי. אני לא נבהל, אני לא נכנס לפאניקה, אני לא נכנס לכל מיני בלבולים מיותרים, אני הולך עם שכל עיקר עם הקדוש ברוך הוא, עם אמונה מטורפת עד הסוף, ואני בטוח, ותדעו לכם רבותיי, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, מה התוצאה? והיה אדוני מבטחו. אל תפחד. עם ישראל רבותיי, שימו לב לעוד פאניקה. יוצאים מהים. תצאו מהים? אוקיי. השתבח שמו לעד. אמרנו שירת הים. המצרים מתו, מה הם שרים? השיר על אדוני כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה וים. עוזי וזמרת יה ויהי לי לישועה. זה אלי וענווהו, אלוהי אביו ורבינו. אדוני יש מלחמה, אדוני שמו. מרכבות פרעה וחילו, ירה וים. מה זה ירה? השליך. מרכבות פרעה וחילו, ירה וים, ומבחר של ישב, תובעו וים סוף. תאומות יחסיומו, ירדו במצולות כמו אבן. נו, אז אתם אמרתם בשירת הים שהם מתו, נכון? מה כתוב ביציאה שלהם מהים? מה קרה? אומרים חז"ל, שמה קרה אחר כך, וירא את ישראל את מצרים מת על שפת הים.
נכון? הלו. עם ישראל רואים את מצרים את שפת הים, ויש את הדגלה של המצרים, גורם את השם, הרד שם עבדו, אז השיר משה. למה אתם צריכים להגיד שירה? רק אחרי שראיתם שמצרים יצאו החוצה. למה לא יצאתם מיד ואמרתם שירה? ראיתם את זה, לא? הם ראו שהים נסגר, הם ראו שהמצרים רודפים. אם הים נסגר, בטח הוא נסגר למצרים, לא נסגר עליי, הוא נסגר עליהם. מה הבעיה? אומרים חזל, למה שהם פלט את המצרים החוצה? בא שר הים, שר הים זה מלאך, לקדוש ברוך הוא בטענה, בונו של עולם. בא הקדוש ברוך הוא אומר לים, פלוט את המצרים החוצה. אמר לו, ריבונו של עולם, כלום יש עבד שמקבל מתנה מרבו, ורבו אומר לו, תחזיר לי את המתנה. נתת מתנה לדגים, תראה כמה אוכל. אתם יודעים כמה מצרים? קרישים הגיעו כולם, וואי, כמה בשר! בואי נזה אוכלים בשירה ובזמרה, בססון ובשמחה, ועושים זימון לא בעשרה, זימון באלפים. זה קרישים, זה לוויתנים, זה דגי חרב. כולם באים, פותחים את פיהם קדושה ובטהורה בשירה ובזמרה לכל כזית ממצרים. מה אתה עכשיו? איך אתה לוקח לי משהו כזה? אמר הקדוש ברוך הוא לים, תחזיר אותם, תוציא אותם, ואני ערב לך שאני אתן לך פי שתיים מהם חזרה. אמר לו ריבונו של עולם, בסדר, אבל מחילה, אבל כלום עבד שטובע, יש עבד שטובע פרס מרבו. אני לא אוכל לבוא לך יום אחד להגיד איפה מה שהבטחת. אמר לו, נחל קישון יהיה ערב, וזה מה שהיה עם סיסרה, שמה החזיר להם הקדוש ברוך הוא את כל אלה, מתנה, אלה שהיה עם סיסרה, מה היה עם סיסרה? מן השמיים ננחמו הכוכבים ממסילותם עם סיסרה. מה היה? מה זה ננחמו עם סיסרה? סיסרה בא ללחם עם ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד את הכוכבים, הכוכבים ירדו למטה, ועשו להם חם. אלה נהיה להם חם החיילים, ירדו לרחוץ את עצמם בנחל קישון, נחל קישון גרפם. לקח את כולם. אמר הקדוש ברוך הוא לים, בבקשה, החזרתי את הערבון שלקחתי, הנה זה החוב, קחו, תאכלו אותם. ואכלו אותם הדגים, עשו זימון, השתבח שם עולם. רבותיי, למה השם היה צריך לפלוט את המצרים החוצה? מה קרה? מה קרה? אומרים חז"ל, כי אמרו ישראל, אנחנו יוצאים מהצד הזה והמצרים יצאו מהצד השני. מה קורה לכם? אתם ראיתם שאתם נכנסים, המצרים היו הרודפים אחריהם, נכון? הם רדפו אחריהם. אתם ראיתם אותם. ראיתם שהים נסגר. הבנתם שהוא לא נסגר סתם. הוא נסגר כדי למצרים. למה אתם פחדים? יש לנו טבע רבותיי כזה שאנחנו תמיד בחששות. הקדוש ברוך הוא רצה פה להביא אותם לקצה גבול היכולת של האמונה. תאמינו בי גם אם אתה מול הים. תאמין בי! גם אם אתה מול הים! גם אם אין אפשרויות מאחור מצרים מהצדדים יש חיות רעות מקדים הים! אל תפסיק את האמונה שלך בי, אני פה! גם אם ראית את הסונן שלך שזה ועדיין חששות, אל תפחד! אל תפחד! יש איסור מדאורייתא לפחד מסונאים, לפחד מאויבים. יש איסור מן התורה. אתם יודעים, מתגלם לפעמים לליבותינו חששות, אם עליהם מחבלים, לא תראה מהם. זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעה לכל מצרים. בטבע אנחנו מנבלים, נשים לחרדות. תחיה עם אמונה וביטחון בשם. ודאי שתעשה את כל מה שאתה יכול כדי לעזור בתשובה ולתקן את המעשים כדי שהקדוש ברוך הוא ירחם על הארץ. אבל אתה צריך, אני מדבר על אמונה וביטחון, אני לא מדבר על הוללות. יש הבדל עצום בין ביטחון ואמונה להוללות. ואני אסביר. הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאתו עליו ושלום, בספר מסילת ישרים כותב, שאנשים חושבים שביטחון זה הוללות. אני אכנס לעזה, לא מפחד מאף אחד. זה ביטחון? קפוץ מקומה עשירית, תגיד השם ישמור. באמת השם ישמור מה יהיה איתך. השם ישמור. זה ביטחון? זה הוללות. אדם קפוץ לאמצע הכביש, השם ישמור. זה טיפשות. האדם צריך לשמור את עצמו, לא להכניס עצמו למקום סכנה. אסור לאדם להכניס עצמו למקום סכנה. איפה הגמרא לומדת את זה? שימו לב, ברוב העולם שולח את שמואל הנביא, שולח אותו לישי אבי דוד להמליך מלך תחת שאול, ששאול עדיין חי. אומר לו, לך לבית הלחמי, בית לחמי זה בית לחם, תגיע לשם, ויש לי שם מישהו שאתה צריך למשוך אותו למלך. אחד מהבנים של ישי אבי דוד. שמו מה עונה שמואל הנביא, שמואל הנביא ששקול כמשה ואהרון. מה אומר הקדוש ברוך הוא? איך אלך ושמע שאול והרגני? מה? אם שאול ישמע שאני ממליך מישהו במקומו, הוא יהרוג אותי. מה? השם אומר לך לך ואתה שואל שאלות? הגמרא שואלת, איך זה יכול להיות? אם השם אומר לך לך, מה אתה עכשיו שאול הרגני? אם השם שלו, אתה אף אחד לא יכול לעשות כלום. אומרת הגמרא, תדע לך
שבמקום שיש שכיח איזקה, שני, איפה שמצוי איזק, זה שונה. גם אם השם שלח אותך, אתה צריך לזהר. שמעתם? אז אף אחד שלא עבוד עם סיפורים, אני נכנס לכפרים ערביים, מי שעושה את זה ידע לעצמו, שמה לא עושים לו נס והתחייב על נפשו, בשמיים כאילו התאבד. ואם, לא עושים, ואם עושים לו נס, מלקים לו מזכויותיו. שנאמר, קטונתי מכל החסדים וכל האמת. יש סדר באמונה, זה לא להיות משוגע. אני אוהבים, זחור, זחור, איך הביתה? יש כללים מדויקים, איך חיים. חיים לפי מה שהתורה אומרת. לא לפי מה שהשכל שלך ממציא מהראש עכשיו קשקושים, לצחק אותה אני מאמין ולהראות כאילו אני לא מפחד ואני גבר. זה סתם גאווה ואין לה שום קשר לאמונה. האמונה צריכה להיות רבותיי רצופה עם שכל ועם היגיון. תדעו לכם, כמה שאמונה זה דבר למעלה מהשכל, היא נוסעת עם השכל. זאת אומרת, במקום ששכיח הישג. מה עם האמונה? מה עם ביטחון? זה האמונה והביטחון. אל תכניס את עצמך למקום סכנה. כמו שהגמרא אומרת, שלושה דברים מזכירים עוונותיו של אדם. ואלוהם. קיר נטוי, כותל רעוע, ועיון תפילה. קיר נטוי וכותל רעוע, עיון תפילה, והמוסר דין לחברו לשמיים. מה זה קיר נטוי וכותל רעוע? יש פה קיר, סכנת מפולת. אסור לעבור שם. אדם אומר, מה אני אעבור? מה יכול להיות? שם ישמור. אמרת למה אם הוא עובר שם, תדע לך שזה מזכיר את העוונות שלו. והוא מסכן את עצמו לחינם. למה? אולי הוא יארג, ואז כאילו יתאבד. ואם הוא לא יארג, מנקים לו בזכויותיו. לעולם לא יסמוך אדם על הנס, שמהן עושים לו נס. אולי לא עשו לך נס. מי אמר שאתה כזה צריך כשמגיע לך נס? אולי אביא לך בשמיים, אין נס, נגמר החלב, יש רק קפה שחור. מה תעשה אז? ואם עושים לו נס, מנקים לו מזכויותיו, שנאמר, קטונתי מכל החסדים וכל האמת. אבל חוץ מזה, אומר את הגמרא שזה מזכיר עוונותיו של אדם. למה? בשמיים אומרים, הוא עובר אחרי קיר נטוי. הוא סומך על הזכויות שלו. בוא נראה מי זה האיש הזה. יומח שבו, איך לא שמנו לב אליו? רשע מרושע. זה צריך להביא את כל הקירות שבתבל לזרוק עליו. רק קיר אחד? תגיד לי, אתה השתגעת? אתם יודעים, אנשים... במס הכנסה, אם הם לא זוכרים אותך, אתה צריך להתפעל לשם שלא יזכרו אותך. הלוואי שישכחו את השם. שישכחו אותך. אתם באים ופותחים את הספרים, מרחם השם, שאף אחד לא יכיר אותם אפילו בחלומות הכי שחורים. זה בר מינן. מה זה? אותיות סמ"ם, אתם יודעים, זה מרחם השם. זה אם הם באים, השם יעזור. זה בעיה. זה בעיה. אף אחד לא רוצה שתוכל את הספרים שלו. קיר נטוי, בכותל רעוע, עיון תפילה, מה זה עיון תפילה? הוא התפלל. יש איזה הרבה פירושים שם בגמרא במסכת בבא בתרא שם בסוף דף קעין א', שם הגמרא מביאה כמה וכמה, הגמרא מביאה עניין של עיון תפילה ושם כמה וכמה אולי שמונה פשטים בראשונים, אבל אחד הפשטים זה עיון תפילה, זה אחרי שהוא מתפלל, הוא אומר התפללתי כל כך טוב שבטוח השם יעשה בקשתי. וואה, בוא נראה מי זה, אתה בבעיה. ויש עוד אחד, המוסר דין על חברו לשמיים, צריך להיזהר מזה שהרבה אנשים נכשלים בזה. אתה יודע מה? לא צריך, תעשה מה שאתה רוצה, אל תדאג, השם ישפוט ביני וביניך, יש אלוקים. אבו, הלו, תרבלק, תיזהר. מי שאומר דבר כזה, ישר פותחים את הפנקסים שלו. מסרת דינך, בוא נראה מי אתה. בחיים שלך אל תעשה דבר כזה. בחיים שלך אל תעשה דבר כזה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אם אני הולך כמו שהתורה אומרת, בדרך ישרה, בדרך ברורה, אומר שלמה המלך הולך בתום, הולך בטח. אתה רוצה ללכת בטוח? לך ישר. כמו שהשם אמר, פרעון ניסה לזגזג, קיבל זפתות. איך מיישרים סוס? מרביצים לו. רבותיי, נכון הוא ללצים שפטים, פרעון זה ליצן. כל אלה בתקשורת וכל השמאלנים האלה ליצנים. נכון הוא ללצים שפטים. זה אנשים שלא מבינים כלום, עד שכשהוא לא נותן להם זפתה בתוך הראש שלהם, לא מבינים שום דבר. פרעון שלא קיבל מכות לא הבין, מתי הוא צריך מכמוך? אחרי שעבר את כל התלאות, את כל השולחן, נכנע כבר בים, רואה שאין לו עם, והוא כבר לא מלך, הוא בקושי למך, הוא כלום. מה קרה? התחלת לדבר יפה. מי השם אשר ישמע בקולו אמרת? אומר המדרש, מי אותיות ים? בים אנחנו נעשה פגישה, נעשה היכרות, ואנחנו נגיד לך, נעים מאוד, אני לא יודע אם כל כך נעים, אבל... לי מאוד נעים, לך אני לא יודע כמה נעים, אני מאוד נעים להראות למטומטם כמוך ולכל החברים שלו כמה אתם טיפשים ואתם לא מבינים מי זה בורא עולם. ואתם חושבים שאתם משחקים חבר שלכם. יש אנשים בעולם הזה לצערנו, רבותיי, פרעונים, פרעונים לא נגמרו, תקופת הפרעונים כנראה לא נגמרה, והם נשארו אותו טיפשים כמו פרעון, הם חושבים שהם לחמו בתורה ולחמו בלא יודע מה,
וזה יעזור להם, אבל עוצו עיצה בתופר. דברו דבר ולא יקום כי מנו אין. תדעו לכם רבותיי, אין עיצה בין חוכמה בין תבונה נגד אדוני. אף אחד לא יוכל ללכת נגד זה צד השם. מה שהשם אמר זה מה שיהיה. תפך העולם 800 פעם, זה מה שיהיה. ואנחנו מחכים ומצפים לבוא הגואל שיגאל אותנו במהרה בימינו. וגאלתי אתכם אחרית כראשית, כמו הגאולה הראשונה במצרים, כך יגאל אותנו בקרוב, גאולת עולם. נזכה בעזרת שישמע כל שופרו של משיח, שכל עם ישראל באמת השם יפקח את עיניהם, ובטוב ובנחת יחזרו בתשובה, מהבנה, לא בתוך צרות חלילה. כל שונאי ישראל כשבחו יפיר עצתן, קרקל מחשב אותן. הרבם תבוא בלימן, כשתם שברנו, נזכה לגאולה שלמה, גאולה טובה עם שמחה גדולה. במהרה בימינו, אמן ואמן.